דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום רב. רפואה אולטימטיבית, והפעם בסדרה של שיחות כאן בקונטנטו נאו, אנחנו מתמקדים ביכולת שלך ושל הרפואה אולטימטיבית לסייע גם לילדים, בני אפס, בני שנה, בני שנתיים, בני שלוש, שעברו טראומה. התקשורת כרגע רוגשת סביב מקרי ההתעללות בגני ילדים, בקייטנות, בפעוטונים שלא בפיקוח, ויש מקרים שבהם אתה גם סייעת ביישוב שלך. מה בדיוק קרה? מספר ילדים עברו התעללות מינית על ידי מישהו שליווה אותם מהגן, ואז זה התבטא בהתנהגויות בבית שלהם שהיו נורא מוזרות להורים. ילדים בני כמה פחות? הם היו בני ארבע בערך. וזה היה נורא מוזר להורים שלהם, שפתאום ההתנהגות של הילדים שם השתנתה באופן קיצוני. אחרי שהם הבינו ותפסו את הבן אדם שפגע בהם מינית, הם הביאו את הילדים אליי, בטיפול קצר מאוד. כשהילדים בעצם מונחים בישיבה על הוריהם? או בישיבה או בשכיבה להורים, במגעים מאוד מאוד קלים ספציפיים, הגוף שלהם פרק את הטראומה, הפסיק את התהליך, החזור אותם להיות מי שהם, והמשיכו את החיים שלהם בשקט ובצורה מאולחת. זאת אומרת, הורים שכמובן בפעוטונים הרלוונטיים ובגנים הרלוונטיים, אבל שיש איזשהו אירוע פוסט-טראומטי שהעדות שלו היא שינוי בהתנהגות של הילד. מה יכולים להיות למשל הסימפטומים שהילד פתאום, מה מתחיל לעשות שהשתנה? חוזר על איזשהו מהלכים פיזיים, איזו תנועה מסוימת. לא רוצה ללכת לגן באותו יום. בוכה מאוד שהוא מתחיל רק לראות הרמז להגיע לרכב בכדי להגיע למקום הזה. עכשיו, כאן גם האנשים ראו את הטראומות מתבצעות, כבר אתה לא צריך שום הוכחה אחרת. צריך לקחת את הילדים האלה ולהפסיק את התהליך הזה. גם לילדים, אבל זה עוזר גם להורים. אתה צריך לעשות את זה גם להורים. אתה לא יכול להשאיר את ההורים באותה טראומה, כי הם ימשיכו לנהל את הילדים מאותם פחדים. אז אתה מפסיק את הטראומטיות גם להורים וגם לילדים. ואתה עושה את זה באופן יחסי מהר מאוד וקל מאוד. זה לא דורש שיחה. דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית, אנשים שרואים ומתחברים לזה כהורים, אולי כילדים, ורוצים את הסיוע שלך, איך לעשות לזה? פשוט לפנות דרך המדיות הדיגיטליות, הרשתות החברתיות, ולהרים טלפון. בהחלט, ונשמח לעזור להם. המון המון תודה לך, דוקטור יצחק דרימר.